היי נשים, זאת שוב פעם אני ענבל. היי נשים, זאת שוב פעם אני ענבל. בקיצור, אז כן, ענבל אחותי שוב פעם נתקעת כאן. אז היום מה יש לנו? יש לנו הפעם את סקירת גלוסי בוקס, הקופסה החדשה שלהם שמעתה והלאה היא עומדת להיות ככה. את האמת שאני אוהבת את הקופסה הזאתי, אבל הוותיקה הישנה. העיצוב הזה גם נחמד, אבל אני יותר אוהבת את הקודם. אבל לא משנה, זה מבריק יותר, וזה גדול יותר, וזה יפה, אבל כן, בוא נמשיך. אני אוהבת מבריק יותר. כן? את אוהבת את זה? כן. סבבה. אני אזכיר לכם שגלוסי בוקס שולחים לי את הקופסאות האלה, שאני אעביר ביקורת כנה ואמיתית, והיום ענבל, כדי שתראו שבאמת אני כנה איתכם, אז ענבל תעביר. לא את אותה ביקורת, אבל גם היא תגיד מה היא חושבת. אם זה חרה, היא תגיד This is a piece of shit, girl. ואם זה מצוין, היא תגיד Oh, great, this is a fabulous. כן, בדיוק. אז, דבר ראשון שיש לנו כאן זה Maybelline New York צללית דואו בגודל מלא. אז, יש לנו את הצללית הזאתי שהיא כחולה. אז ענבל, האם את אהבת את הצבע של הצללית, או שלא, שלא יודעת מה? אני אישית מאוד אוהבת כחול העיניים. כאילו לא כחול, כאילו בהיר כזה, שזה סבבה. כאילו, כן. וכאילו... צבע. כן, זה פיגמנטי כזה. לא, על היד זה לא כל כך. אולי כי צריך לשים פריימר, אני לא יודעת. זה כתיפתי, זה מאוד... קול. כן. ו... כן, אפשר להגיד שזה יוצא בעיר, ויש את החלק היותר בעיר, שזה זה, בואו נעשה את זה, ככה, וואו, זה הרבה יותר רואים, למרות שזה הרבה יותר בעיר, וזה חלק, אוי, זה חלק לבן כזה, את זה אני ממש אהבתי. כן, אני יותר אהבתי את ה... בעיר, כן, אפשר להגיד, וסבבה, אז... כן, יש לזה ריח. ריח טוב תמיד. זהו. אני בדרך כלל לא מריחה צלליות. אני כל דבר מריחה. והצללית הזאת זה מספר 42 וקוראים לו בלו ארת. סבבה? כן. וזה 4.4 גרם וזה עולה 72 שקלים. סבבה. מי... נרז שפתון גלוס בגודל מלא. אז זה 10 מיל וזה עולה גם 72 שקל. זה בגודל מלא? כן. זה כאילו גלוס. אבל לא הייתי קונה את זה ב-72 שקל. כן, יכול להיות. זה כל החומר. כן, זה ממש קצת, אני גם לא הייתי קונה את זה כאילו... זה ממש קטן. ואני... יכול להיות שיש להם פה טעות במחיר, אני לא יודע, זה ממש... החומר שיוצא מלמעלה זה שקוף וזה אמור להיות בצבע גרנט די סגול כזה חום בורדו, איזה צבע זה? צבע אדמה כזה, חמר, צבע חמר. כן. שכן שזה ריח? אני תאמין שכבר השתמשתי בזה שזה ריח טעם? לא אהבתי את הריח של ריח? כזה? כן, ממתק אבל לא טעים. סך הכל זה כזה נוזלי לחוטי, אבל זה לא נשאר להרבה זמן. וזה מינרלי. כן, זה מינרלי. שזה טוב. כן. וזה אמור לעשות כזה להבריק את השפתיים, כי זה גלוס כאילו. סבבה. קולור קלאב זה לק בגודל מלא. אני ממש אהבתי את הצבע. תקשיב. אני לא. לא? זה לא הסגנון שלי. סבבה. אז כן, אני וענבל קצת שונות. איזה צבעים את אוהבת בלאקים? אני אוהבת מאוד כזה... צבעים כאילו טבעיים כזה. טיפה יותר טבעי. טבעי. לא, גם אני אוהבת טבעיים, כאילו... כאילו נגיד צבע כזה... ורוד כזה... בייבי, אפרסק אולי. זה ורוד כאילו טיפה יותר. זה ורוד בייבי. זה מספר 885. ו-885 אולי זה יראה על הציפורניים יותר יפה משהו. אני כאילו שמתי את זה על הציפורניים וזה, זה גם מאוד עמיד. וכן, כאילו...
לא היה צריך כמה שכבות בשביל זה. ורוד זה לא הצבע. סך הכל, אני כן מרוצה מהצבע, היא לא מרוצה. אז סבבה. על הכזה הוא 15 מיל והוא עולה 29 שח. עוד משהו שהם הביאו. טוב. אס... מה זה? אסי. לא, זה לא אסי. אוסי. אוסי, איוסי? איוסי. איוסה? איואסה. שמעו אותי, איך קורה? רגע, רגע. A-U-S-S-I-E. מה שזה אומר לכם, תנסו לקרוא את זה. שזה קיצור... בתגובות בתיבה, לא, לא, בתגובות תכתבו... אג'יה, אג'יה. שזה קיצור לאוסטרליה היבשת הרחוקה הזאת שבקצה העולם. אג'יה. טוב, סבבה, מה זה בקיצור? אני השתמשתי בזה לשיער, זה מסיכה לשיער, כן. איפה זה? הנה זה. היא מתה על מסיכות לשיער, זה כאילו הדבר שלה. כן, אני לא משתמשת בדרך כלל במרכך, רק במסיכה, כי מסיכה עובדת על השיער שלי הרבה יותר טוב. אני אישית אוהבת מרקרים. כן. רגע. חלומות שונות בטעם שלנו. מאוד. אז בעצם צריך לשים את המסיכה הזאת במשך 3 דקות, כמובן על שיער הטוב. והוא הופך את השיער שלך מפגום, אז הוא בעצם עושה לו, הוא יותר רך ו... הוא באמת רך יותר רך. כאילו, לא יודעת, אחרי שהוא התייבש לי, השיער שלי הרגיש לי פה, בחלק הזה, ממש חלק. וגם הוא כאילו... הוא נעים מהרגיל. כן, הוא גם לא שומני, בדרך כלל השיער שלי שומני, והוא הפך את השיער שלי ללא שומני, כאילו, זה טוב. בדרך כלל לא נוגעת לבשר. אבל הפעם הוא נעים. לא משנה כמה אני אחפוף, הוא תמיד יהיה שומני, כאילו, פוף. תמליצו לי על דברים שהפכו את השיער שלי ללא שומני בקופסת המידע למטה. בקופסת המידע למטה? בתגובות, בתגובות למטה. גם אני התבלבלתי. כן. ואני ממש אהבתי את הריח הזה, ריח מתוק של... לא, נכון? של סוכריה כזאת, זה גם בצבע כתום הדבר הזה. כן, יש כזאת סוכריה, ממש סוכריה. כן, נכון. נכון לא. לא יודעת, אבל ממש אהבתי את הריח. המסיכה הזאת לא בגודל מלא, אבל אם אתם רוצים את זה בגודל מלא, זה 250 מיל, וזה 44.90 ש"ח. אה, סבבה. כאילו, נשמע לי סבבה. כן, נשמע סבבה. דבר הבא, זה לבנדר, סרום לילה אנטי אייג'ינג. אז לגבי הדבר הזה, של ה... זה כאילו לוחצים פה כזה, לוחצים ככה. זה בעצם שמן הזנה ללילה. אני לא יכולה להשתמש בזה. ענבל, האם את יכולה להשתמש בזה? לא. למה לא? כי אני לא בת 70. הגזמה, אבל בסדר. כן, אז בקיצור, למי שמעוניינת, בגודל מלא זה 30 מיל וזה עולה 275 ש"ח. זה טוב לגיל 25 פלוס כזה 30. כן, משהו כזה, בסביבות הגיל הזה. כן. יהיו כאלה שהתווכחו איתך על הגיל, אבל לא משנה. 40 פלוס? לא, לא. יש כאלה שמתחילות אפילו מגיל יותר צעיר, אבל לא משנה. בקיצור, אין לנו מה לנסות בזה, אני גם לא רוצה לפגוע באור שלי סתם. סבבה. ויש לנו פה את המוצר האחרון, שזה יותר מדי, יותר נכון דוגמית, שזה אליאן אהו. אקסטראורדינר. אקסטראורדינר. אליאן אקסטראורדינר. זה הפתי כזה. אקסטראורדינר, כן. זה השקה חדשה של הבושם המפורסם של אליאן. עכשיו, בואו נגיד את זה ככה. אני פשוט שונאת את הריח הזה. אני... עכשיו, ענבל היא ההפך הגמור ממני. ענבל בכלל מתה על הריח הזה. תגידי, מה את אוהבת? אני ממש ממש אוהבת את זה. זה ריח של באמת ממתק, סוכריה כזאת. זה טעים, זה טעים. הייתי אוכלת את זה. אני אוהבת גם להרגיש מתוקה, כאילו, להריח מתוקה. אני שונאת להריח לא מתוקה. אז תמיד שאני מריחה אנשים שבריח הזה, אני כאילו... היא ניגלת. לא ניגלת, אבל לא מתלהבת. כאילו, אני לא אומרת, וואו, איזה ריח! שו, באיזה בושם אתם משתמשים? כאילו, אם אתם אוהבים את הריח ואתם שמים את זה, אז כאילו, אין לי שום דבר נגדיכם, אני פשוט לא אוהבת את הריח של הבושם. אז קחי ענבל. באמת? אין לי מה לעשות עם זה. אם את כל כך אוהבת את הריח, קחי מה. אז כן,
יש את זה ב-60 מיל שזה 354 ויש את זה גם ב-90 מיל שזה 477 כן, אם זה מעניין אתכם. בקיצור, זה כל מה שיש בהקופסה, כן. אז מקוות שנהנתם מהסרטון. ביוש. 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 תעשי ככה.